ברוכות וברוכים הבאים ללאה יוגה, אני לאה. השבועות האחרונים אני מוצאת את עצמי, ואני מניחה שגם אתן, בחרדת אנטישמיות מאוד מאוד גדולה. משהו שלא הכרתי פעם על עצמי. ובאמת אם ככה מפרקים את חרדת האנטישמיות, זה ממש איזה החרדה הקיומית של להיות או לחדול. זה ממש נוגע לנו במקומות האלו. והיום אנחנו נתרגל, אני לא אדבר על זה יותר מדי, כי זה מהדברים של פשוט לתת להם, פשוט להרגיש אותם, ואנחנו נעשה תרגול שהוא מתחיל ככה בפלואו יותר זורם, ואז כמה מתיחות יותר ממושכות, ואנחנו פשוט ננסה להיות עם הדברים ולהתרכז בגוף, ומין כזה פשוט לתת לעצמנו לתרגל בתוך ההרגשה הזאת. אנחנו כבר נתחיל, רגע מעבר חד לחיים עצמם. אם אתם נהנות ונהנים לתרגל איתי, התרגול תומך בכם בתקופה הזאת או בכלל, ותרצו לתמוך בהוראה שלי כדי לאפשר לי להמשיך ולקיים את הערוץ הזה, אז יש אפשרות כזאת, ולינק לעמוד התמיכה נמצא למטה בדיסקריפשן. ובואו נתחיל. אנחנו נתחיל את התרגול הזה באדו מוקה ויראסנה. תביאו את הבעונות הגדולות יחד, ברכיים קצת יותר מרוחב הגן. שבו על גב כפות הרגליים. תתחילו בישיבה ממש על העקבים, תנו לישבנים להיות כבדים על העקבים. ואז מכאן תתארכו עם הגוף קדימה, שמרו את הישבנים כבדים על העקבים. תחליקו את הידיים קדימה. תתחילו, אדו מוקה ויראסנה זה עובר אקטיבי, שהמרפקים באוויר, זרועות אקטיביות כמו בכלב מביט מטה, כפות ידיים פרוסות. תאריכו את הקו הקדמי של הגוף, תאריכו את הקו האחורי של הגוף, ותניחו בעדינות את המצח אל המזרח. אם צריך להגביה את המצח כדי שההנחה של הראש תהיה נוחה, אז תגביהו את המצח. ניקח כאן כמה נשימות מלאות. נרגיש את הכובד של השוקיים והישבנים אל המזרן. נרגיש את הזרועות מתוחות קדימה, מעריכות ביחד איתן את הצדדים של הגוף ואת השרירים של הגב. כמה נשימות כאן, רק להרגיש. כשהשאיפה הבאה מגיעה, נלחץ את כפות הידיים לתוך המזרן. טיפ-טיפה נתרומם עם הגוף מהמזרן, ונטייל אל האלכסון ימינה. אז ישבן שמאל כבד אל העקב השמאלי, הבטן והחזה פונים מעבר לברך ימין, זרועות רחוקות קדימה ברוחב הכתפיים. עכשיו הראש באוויר, אז אל תנסו להניח אותו. כפות הידיים תלחצו מטה לתוך המזרן, וקדימה, רחוק מברך ימין. יאפשר לישבנים לחזור עוד אל העקבים. תלחצו את זרת שמאל לתוך המזרן, ותכוונו את החלק החיצוני של בית צ'כי שמאל שירד למטה. הוא בדרך כלל קצת יותר גבוה מבית צ'כי ימין, אז תכוונו אותו למטה. שאיפה מלאה כאן, תכניסו אוויר. בנשיפה תעלו אל הצד השני. סובבו את הבטן והחזה מעבר לברך שמאל, ידיים רחוקות קדימה ברוחב הכתפיים. תפרסו את כפות הידיים, תלחצו אותם לתוך המזרן,
ואז תדגישו את הלחיצה של זרת ימין לתוך המזרן. תשתמשו בה כדי להפנות את החלק החיצוני של בית שכי ימין שיסתכל מטה אל המזרן. אז הזרוע הימנית מסתובבת בתוך הכתף. כשהשאיפה הבאה מגיעה, בואו חזרה אל האמצע. תעלו לעמידת 6. עמידת 6, כפות ידיים ברוחב הכתפיים, ברכיים ברוחב האגן. ניקח כאן כמה סיבובים, נחמם את שורשי כפות הידיים לצד אחד. ולצד שני. כמה סיבובים. בואו חזרה לעמידת 6. תראו שאתם לא ב6 גדול מדי, אז אפילו תקטינו אותו טיפה, כדי שהבטן תישאר ערה והגב יישאר ארוך. את יד ימין תשאירו על המזרן, ואת יד שמאל תשלחו שמאלה בקו הכתף השמאלית. תרחיקו את כתף ימין מהאוזן, אז תראו שאתם דוחפות מיד ימין ודוחפים, ולא נשענים על היד הימנית. את יד שמאל תשמרו בקו הכתף, מעכשיו היחס בין היד לבין החזה לא משתנה. ואז בשאיפה זה רק החזה שפונה מימין לשמאל, החזה הוא זה שמוביל, ובנשיפה חזרה אל האמצע. שאיפה, החזה פונה מימין לשמאל, אז אין פה הרבה תנועה. נשיפה, חזרה אל האמצע. עוד 3 פעמים כאלה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה, נשיפה חזרה. יד שמאל יורדת. תרחיקו את כתף שמאל מהאוזן, תדחפו מכתף שמאל את המזרן, יד ימין ימינה בקו הכתף. היחס בין החזה לבין יד ימין נשמר מעכשיו. שאיפה, זה רק החזה, סובבו אותו משמאל לימין. נשיפה אמצע. שאיפה נפתח. נשיפה אמצע. שאיפה נפתח. נשיפה אמצע. עוד פעמיים שאיפה. נשיפה. אחד אחרון שאיפה. נשיפה. יד ימין יורדת. שאיפה נקער את הגב. נשיפה נקמר. שאיפה 6 באופן הרגיל. ובנשיפה ננעץ בעונות, ננתק ברכיים, נאסוף את הישבנים אחורה ולמעלה לאדו מוקה שוונאסנה. פרסו את כפות הידיים. כפפו טיפה את הברכיים. בידיים תלחצו מטה וקדימה כדי לקחת את עצמות הישיבה עוד אחורה ומעלה. רקחו את הבטן לכיוון הגב, רקחו את הצלעות התחתונות, שחררו את הראש. כשהשאיפה הבאה מגיעה, תרימו עקבים ובואו קדימה אל הפלנק. נשיפה, כלב מביט פנימה. שאיפה, עקבים גבוהים, קדימה אל הפלנק. נשיפה, כלב מביט פנימה. עוד פעם אחת כזאת, שאיפה, קדימה אל הפלנק. נשיפה, כלב מביט פנימה. רגל ימין עולה אחורה ומעלה בשאיפה, 3-legged dog. בנשיפה ימין צעד בין כפות הידיים. ברך שמאל אל המזרן, שחררו את גב כף הרגל, ופשוט קחו כאן תנועה קדימה ואחורה. חממו את הרגליים, את מפרקי הירך.
בואו עם המשקל חזרה, ברך ימין מעל העקב הימני. תנצו את בעונות שמאל, נתקו את הברך, עצן. תלחצו את כף יד שמאל מתחת לכתף שמאל, תרחיקו את כתף שמאל מהאוזן, סובבו את החזה משמאל לימין, יד ימין עולה מעלה. תהדקו את ישבן שמאל, שמרו אותו גבוה. קחו כאן שאיפה מלאה, תכניסו אוויר. בנשיפה, ברך שמאל יורדת, יד ימין יורדת מתחת לכתף ימין, ברך ימין אחורה, עמידת 6. יד ימין דוחפת, יד שמאל שמאלה בקו הכתף השמאלי. שאיפה, סובבו את החזה מימין לשמאל, פעם אחת הפעם. בנשיפה, סובבו את החזה משמאל לימין, תשחילו את יד שמאל מתחת לימין, תניחו את הגולגולת אל המזרן. מכאן, את רגל ימין תשלחו אחורה, תנצו את הבעונות, ברך ימין באוויר. אז לשמור כאן על המשקל זהה, אז אפשר את יד ימין, אם היא חופשייה לזוז, תניחו אותה על הישבנים, נסו להרגיש שהישבנים בערך באותו הגובה. מכאן, תדחפו מיד ימין, תניחו את ברך ימין חזרה, בואו לעמידת 6, ואז יד שמאל דוחפת מתחת לכתף השמאלי, יד ימין ימינה בקו הכתף. סובבו את החזה משמאל לימין, שאיפה. נשיפה, סובבו את החזה מימין לשמאל, תשחילו את יד ימין מתחת שמאל, תניחו את צד הגולגולת אל המזרן. והפעם אנחנו את ברך שמאל ננתק ונשלח את רגל שמאל שמאלה. כף הרגל מקבילה אל המזרן בערך בקו של ברך ימין, פחות או יותר. אפשר להישאר כאן או לשלוח את קצות אצבעות שמאל רחוק קדימה. ואז תלחצו את קצה זרת שמאל, תהיו בקאפ שייפס על קצות האצבעות, ותלחצו את זרת שמאל עוד לתוך המזרן כדי להוריד את החלק החיצוני של בית שחי שמאל למטה. אוקיי. יד שמאל חוזרת, ברך שמאל חוזרת, יד שמאל דוחפת, עמידת 6. שאיפה נקער את הגב, נשיפה נקמר, שאיפה 6 באופן הרגיל, ובנשיפה כלב מביט פנימה. כשהשאיפה הבאה מגיעה נרים עקבים ונבוא קדימה אל הפלנק. ומכאן, עם או בלי ברכיים, אנחנו נרד אל הבטן בשליטה. האגן והחזה פוגשים באותו רגע את המזרן, לא משנה אם באנו משש או מפלנק. כן, אם האגן הגיע לפני החזה, תעבדו על זה. תלחצו את גב כפות הרגליים אל המזרן, גלגלו את הישבנים לכיוון העקבים, קצות אצבעות מחוץ למזרן, מרפקים אל הצדדים. שאיפה, נקלף פנים, נקלף חזה. נשיפה, נרד. כפות ידיים בקו הצלעות, ננעץ בעונות, נגייס את הקור למעבר, כלב מביט פנימה. שאיפה הבאה, רגל שמאל עולה אחורה ומעלה, 3-legged dog. נשיפה שמאל בין כפות הידיים. ברך ימין יורדת, שחררו את גב כף רגל ימין אל המזרן, קחו כאן תנועה קדימה ואחורה. מכאן. נפגשנו כשברך שמאל מעל העקב השמאלי, תנצו את בעונות ימין, נתקו את הברך, כף יד ימין מתחת לכתף ימין,
תרחיקו את כתף ימין מהאוזן, סובבו את החזה מימין לשמאל, ותשלחו את יד שמאל גבוהה. תהדקו את ישבן ימין, ותשמרו את ישבן ימין גבוה. אל תקרסו אל הצד הימני. שמעו אל התחושות. עוד שאיפה מלאה כאן. בנשיפה הבאה, ברך ימין יורדת, יד שמאל יורדת מתחת לכתף שמאל, וברך שמאל הולכת אחורה לקו של ברך ימין. תשאירו את כף יד שמאל איפה שהיא, תרחיקו את כתף שמאל מהאוזן, יד ימין ימינה בקו הכתף. שאיפה, סובבו את החזה משמאל לימין. נשיפה, תשחילו את יד ימין מתחת שמאל, כתף ימין לכי ימין אל המזרן. ואז מכאן, נתקו את ברך שמאל ותרחיקו את רגל שמאל אחורה. כן, ואז אפשר, אם יד שמאל יכולה להתנתק, אז אני שולחת את היד אל הישבנים, ופשוט מוודא שהם באותו הגובה, פחות או יותר. אוקיי, ברך שמאל חוזרת, מיד וכתף שמאל נדחוף, נחלץ את ימין, עמידת 6. כתף ימין לוחצת לתוך המזרן, תרחיקו את כתף ימין מהאוזן, יד שמאל שמאלה בקו הכתף השמאלית. שאיפה, סובבו את החזה מימין לשמאל. בנשיפה, שחילו את יד שמאל מתחת לימין, כתף שמאל, לכי שמאל אל המזרן. ואז מכאן נתקו את ברך ימין, ותשלחו את רגל ימין ימינה, כל כף רגל מקבילה אל המזרן, בערך בקו של ברך שמאל. ואז אפשר את יד ימין להאריך קדימה על קצות האצבעות, cup shapes. ותלחצו את זרת ימין לתוך המזרן כדי לסובב את החלק החיצוני של בית שך ימין מטה. תחזירו את יד ימין לצד הפנים, תחזירו את ברך ימין לצד ברך שמאל, תדחפו מימין, חזרה לעמידת 6. שאיפה נקער את הגב, נשיפה נקמר. שאיפה נחזור ל6 באופן הרגיל, ובנשיפה ננעץ בעונות, ננתק ברכיים, כלב מביט פנימה. אפשר להישאר כאן, או בשאיפה הבאה להרים עקבים ולבוא קדימה אל הפלנק. נשיפה, עם או בלי ברכיים אל הבטן, אבל בכל מקרה החזה והאגן פוגשים יחד את המזרן. גב כפות רגליים אל המזרן, קצות אצבעות מחוץ למזרן, מרפקים אל הצדדים. קוברה בשאיפה. נשיפה, נרד. כפות ידיים בקו הצלעות, ננעץ בעונות, בטן חזקה, כלב מביט פנימה. שאיפה הבאה נרים את העקבים גבוהים, ובנשיפה נניח את הברכיים אל המזרן. ונבוא לישיבה. עם הפנים אל החלק הרחב של המזרן. וואי, אז קנינו שטיח חדש, ואמרתי, וואי, איזה יפה זה יהיה בצילומים, אבל תכף זה לא נוח לתרגל השטיח, כי המזרן זז. אז זה היה ניסיון יפה. אנחנו נשאב עם הפנים אל החלק הרחב של המזרן. עכשיו, יכול להיות שכדאי לכם לקחת הגבהה, מגבות מקופלות, צמיחה מקופלת. כן, אם אתם פה, אז תתחילו להתארגן על הגבהה, כן? תגלו איזה כרית בבית או
על מה אפשר לשבת כדי להיות עם שדרה יותר זקופה. בסדר? אז שבו באופווישטה, בפיסוק. עקבים, תלחצו אותם לתוך המזרן, בעונות פונות מעלה. תכתבו את השרירים של הרגליים אל העצמות. עכשיו, מכאן אנחנו נתחיל באורדווהסטה ופווישטה. אז הרגליים חזקות, שדרה ארוכה, ובשאיפה הבאה רק נאריך את הזרועות למעלה. והידיים מתארכות, וכשהן מתארכות למעלה, הן מאריכות לנו את צידי המותניים וצידי הצלעות. כמו שקודם לחצנו את הזרטות, כמו תלחצו את הזרטות אחת אל השנייה כדי לסובב את הזרועות בתוך הכתפיים ואת החלקים החיצוניים של בתי השכי, להפנות טיפה יותר קדימה. רקחו את הבטן, רקחו את הצלעות התחתונות. קחו כאן שאיפה מלאה, תכניסו אוויר. ובנשיפה סובבו את החזה משמאל לימין לכיוון רגל ימין. תורידו את הידיים, כל אחת בצד אחר של הרגל. עכשיו תביאו את צלעות שמאל האחוריות עוד לכיוון כף רגל ימין. אז אני מפתלת עוד, אבל תחשבו על הפיתול שהוא בא מצלעות שמאל האחוריות. קחו כאן שאיפה מלאה, תכניסו אוויר. ובנשיפה הבאה בואו עם צלעות שמאל האחוריות לכיוון כף רגל ימין. טיילו עם הידיים קדימה על קצות האצבעות. אם יש אפשרות, אפשר לתפוס את השוק או את כף הרגל. הרגליים נשארות ערות ועובדות לתוך המזרן. אפשר רגע להסתכל על הרגל השנייה ולראות שהיא לא נרדמה. אז עקב לתוך המזרן בעונות מעלה. הלב פונה קדימה ולמעלה. שחררו את הידיים, תעלו בחזרה, בואו אל האמצע. שוב, רגליים ערות, אם הם נרדמו, אז אפשר להיזכר להעיר אותם. תריחו שוב את הידיים, מעלה באורדווהסטה ופווישטה. אורדווה זה למעלה, הסטה זה ידיים. ופווישטה, לא זוכרת את הפירוש של המילה, אבל זה המנח של הרגליים. תאריכו את צידי הגוף, תשמרו את הבטן לתוך הגוף, את הצלעות לתוך הגוף. אז האורך בא מהזוקפים של הגב, מהעבודה של הרגליים לתוך המזרן ומהאורך של הצדדים של הגוף. עוד שאיפה מלאה כאן, תכניסו אוויר. בנשיפה, סובבו את החזה מימין לשמאל. תורידו את קצות האצבעות של הידיים, כל אחת בצד אחר של רגל שמאל. אגן ימין, תשרישו אותו למטה, תישארו איתו כבדים, ואת החלק האחורי של צלעות ימין תפנו עוד ועוד ועוד לכיוון כף רגל שמאל. קחו כאן שאיפה מלאה, תכניסו אוויר, ובנשיפה אפשר לטייל קדימה, או להישאר עם קצות אצבעות אל המזרן, או לתפוס שוק, קרסול, או את כף הרגל. הלב פונה קדימה ומעלה, והמנוע של התנועה כאן, תחשבו על צלעות ימין האחוריות, שוב לכיוון כף רגל שמאל. ציצו אל ימין, תראו שהרגל לא נפלה ונרדמה. עקב לתוך המזרן בעונות מעלה. בואו תעלו. אנחנו נבוא קדימה. תאריכו את הזרועות מעלה לאורדווהסטה, זרועות מעלה, רגליים חזקות וערות. ובנשיפה הבאה, תורידו את קצות האצבעות ממש בין הירכיים. יכול להיות שהמקום שלכם הוא כאן, אם פה זה מספיק עבודה, תלחצו את קצות האצבעות של הידיים לתוך המזרן, וכמו תגררו אותו לכיוון בין הרגליים, ותתארכו עוד למעלה עם השדרה. אפשר להמשיך לבוא עם הגוף קדימה, אבל השדרה נשארת ארוכה ממש עד לרגע האחרון. אז הלב כל הזמן פונה קדימה, הרגליים כל הזמן חזקות.
תמצאו את המקום שלכם ותהיו פה. כמה נשימות כאן. תרגישו מה שמרגיש. תחרדו מה שמחריד, תפחדו מה שמפחיד. לאט לאט תעלו. תתפסו עם הידיים בברכיים האחוריות, תסגרו את הרגליים לאופווישטה, לבאדה קונאסנה. כפות רגליים יחד, ברכיים לצדדים. קחו כאן שאיפה מלאה, תכניסו אוויר. ובנשיפה תתארכו קדימה. בואו לאט לאט נעלה. אנחנו נמשיך מכאן לפאשימוטנסנה. אז אפשר להסתובב איתי, אפשר להישאר, זה לא משנה. פנו את הבשר של הישבנים אחורה ולצדדים. רגליים או ברוחב אגן, אז יש יותר ספייס. אם הרגליים שלכם קצרות, תפתחו רוחב אגן. ככל שהן יותר צמודות, זה טיפה יותר, טיפה עם פחות ספייס. פנו את הבשר של הישבנים אחורה ולצדדים, תחשפו את עצמות הישיבה. תלחצו את העקבים לתוך המזרן בעונות גדולות יחד ופונות מעלה. אז תראו שהרגליים לא, במיוחד הכפות רגליים שם, לא נפרדו. תאריכו את הזרועות מעלה, אורדווהסטה דנדה אסנה, כן, זה המנח של הרגליים. ובנשיפה הבאה תתארכו קדימה, קדימה, קדימה. תתפסו עם כפות הידיים, שוקיים, קרסוליים, כמובן שאפשר גם להשתמש בחגורה או את כפות הרגליים. תשלחו את הלב קדימה ואת המרפקים קדימה. השאיפה זה אורך. כל נשיפה זה מה שיש. שאיפה אנחנו מתארכות, מרככות, שמות לב, ובנשיפה אנחנו פשוט כאילו לרגע לא נמצאות, לא נמצאים. משהו בעצמיות שלנו נעלם, והנשיפה היא רק איזו איכות כזאת שמרווחת, שמייצרת ספייס. בואו ניקח כאן עוד כמה נשימות בשקט. בואו נעלה. תעמידו את כפות הרגליים על המזרן. אנחנו נסיים את התרגול הזה במדיטציה בישיבה. מי שירצו אפשר
לעשות את זה בשכיבה ובשווסנה, אז תבחרו אתם איך תרצו, לי סתם בא לשבת, לא בא לי לשכב. אז תראו שנוח לכם, או בשכיבה או בישיבה. תמצאו את הנינוחות במנח. אם אתם בשווסנה, אז תביאו את תשומת לב להרפיה ולעזיבה של הגוף. אם אתם בישיבה, אז תביאו את תשומת הלב לקומה זקופה של השדרה, הזוקפים של הגב שצומחים למעלה. נאפשר לעצמנו את הרגעים האלה של הסיום למצוא כמו איזה בדיל של אמונה. זה משהו שאין לו מילים. אבל כשאתן שומעים את המילים האלו, בדל של אמונה, שימו לב איפה זה מרגיש בגוף. לא צריך להיות הגיוני. פשוט תחושה בגוף, ששם הבדל של האמונה מאיר דברים. כל שאיפה תשלחו את השאיפה אל אותה נקודה. אותה נקודת בדל של אמונה. כל נשיפה, אל תעשו כלום, פשוט תנו לאוויר לצאת בסבלנות. שוב שאיפה לאותה נקודה, נקודת הבדל של האמונה. נשיפה, האוויר פשוט יוצא. אחרי כמה נשימות כאלו, אפשר בשאיפה להיות בנקודה הזאת, נקודת הבדל, לאפשר לה אולי טיפה להתרחב. בקצה השאיפה עצירה קטנה של הנשימה, ובנשיפה מה שצריך לצאת פשוט יוצא. שאיפה מתרכזת בנקודת הבדל, מרחיבה אותה טיפה. קצה השאיפה עצירה קטנה. נשיפה, מה שצריך לצאת יוצא. שאיפה מרחיבה את הבדל, את אותה נקודה. קצה השאיפה עצירה קטנטנה לרגע אחד, ואז האוויר יוצא. בואו ניקח כאן עוד כמה רגעים כאלו.
אם אתם בשווסנה, תניחו בעדינות את כפות הידיים על הגוף. תכפפו ברך ועוד ברך אל החזה. בדרך הצד, בתמיכה של הידיים, בואו לישיבה. ונביא כולנו את כפות הידיים יחד אל מרכז הלב. ניקח רגע של שוב תפילה לשלומם של חיילות, חיילים, כוחות הביטחון. בזכותם יש לנו אפשרות לעלות על המזרן ולתרגל בשקט יחסי. תפילה לחזרתם בבריאות גוף ונפש של החטופות, החטופים. קבלת ודאות לגבי הנעדרות והנעדרים. תודה רבה. תודה שתרגלתם ותרגלתן איתי. אנחנו נתראה כאן בתרגול הבא.